בני המשפחה של הילדים ששילמו את מחיריהם של סכסוכים שאין להם יד ורגל בהם, מתקשים להאמין שזה קורה שוב. ילד כזה, בן שנתיים, ימות בצורה הזאת. איך? ולמה? ועל מה? עד מתי? זהו, די, מספיק. למה לא לאסוף את הנשק הזה? למה? בחודש הבא תציין משפחת חוג'יראת שנה לרצח אמר בן הארבע, שבסך הכל שיחק בגן השעשועים שליד ביתו, וכדורים טועים הביאו את חייו הקצרים כל כך לסופם. הוריו זעקו אז תפילה שבנם יהיה האחרון. המציאות תפחה גם על פניהם. קשה, כל רוצה שיסתכל עליי. שיסתכל עליי. מה החיים? כסף? החיים לא כסף. החיים, איך אני מתנהג איתך? החיים, איך אני אוהב אותך? ככה החיים. ככה החיים, תאמינו לי, ככה החיים. גם חייה של רזן אבאס בת ה-17 בכפר קנה נקטעו ברגע אחד בגלל ירי טועה. אלמלא היה חודר הכדור שנורה באופן ספורדי לחדרה למיטתה באותו הלילה לפני כ-10 חודשים, היא בוודאי הייתה מתחילה השנה את לימודיה באוניברסיטה העברית כפי שתמיד חלמה. לאן צריך נגיע? זהו, זה קראת הסוף. עד בו עברנו הקו אדום כבר מזמן, אבל גם עוברים ועוברים. יש אנשים לא חושבים על זה. יש אנשים, אלהם דין לא דיין, יורים ימינה, שמאלה, לא חושבים, יש שכנים, יש משפחות אחרות. אחרונה מתרבים האירועים שבהם נפגעים ילדים ברקע סכסוכי עבריינים, עבריינים שלא נרתעים ולא עוצרים גם כשהם מבינים שבניסיונם לחסל אלו את אלו הם עלולים לפגוע בילדים רכים שבוודאי לא אשמים בסכסוך של בני משפחתם. בספטמבר בשנה שעברה נפצע באום אל פחן קשה ילד בן 6 מירי לעבר הרכב שבו נסע עם הוריו, ורק במזל גדול נותר בחיים. במרץ האחרון נרצח בטירה מוהן אדיראקי בן 40, חיסול על רקע סכסוך עברייניים, הוא נורא כשהיה ברכב שלו ואיתו נסעו בנו בן 10, ואחיינו בן 6. לפני כחצי שנה נפצעה בינוני ביתו בת ה-12 של תושב מזרה, אשר נורה בכפר יסיף ונפצע בינוני אף הוא. ביחד איתם היו ברכב בת נוספת ואחיינית של היד בניסיון החיסול שיצא אל הפועל, למרות שהרכב היה מלא. ולא רק בחברה הערבית, רק בתחילת החודש התפוצץ מטען חבלה ברכבו של תושב נהריה, בזמן שנסע כשאיתו 4 ילדיו. הרקע הוא ככל הנראה הסכסוך ארוך השנים בין מיכאל מור לשמוליק הרוש, במזל גדול המטען התפוצץ באופן חלקי, והילדים לא נפגעו.